היי, ערב טוב, סליחה על האיחור הקל. תודה שבאתם. שמי קרולין גליק, אני פובליציסטית, אני בעלת ה... אני עורכת בחירה בג'רוזלם פוסט והפובליציסטית הראשית של העיתון וגם כותבת טור במעריב. אני אנסה. שמעת את השם שלי? אז זה העיקר. בכל מקרה, אני גם כתבתי את הספר שנקרא סיפוח עכשיו. ואני הולכת לדבר איתכם קצת על יהודה ושומרון ומה החלופות שעומדות בפני ישראל היום ולמה בעצם היום זה יום משמעותי ולא בגלל שזה היום הכי קצר בשנה אלא בכלל, ואז אנחנו פשוט נפתח את זה לשאלות. אז בכל מקרה, כידוע לכולכם, אחרי 19 שנה שבהם יהודה ושומרון היה תחת כיבוש בלתי חוקי של ירדן, ישראל השתלטה על האזורים האלו ביחד עם ירושלים לפני כמעט 50 שנה, ביוני 67, במלחמת ששת הימים, ומאז כמעט יובל שנים אנחנו נמצאים במין המצב שאנחנו לא בדיוק יודעים מה לעשות עם המקומות האלו, מה לעשות עם האזורים, איך להתייחס אליהם. אז לפני 23 שנים ממשלת רבין פרס החליטה ללכת לכיוון של אימוץ אסטרטגיה של שטחים תמורת שלום ביחס ליהודה ושומרון ועזה. הממשלה פתחה במה שמכונה תהליך אוסלו, שמבוסס היה על הנחת היסוד, על כמה הנחות יסוד. הנחת יסוד הראשונה הייתה שאפשר לעשות שלום עם אש"ף, ארגון טרור שהוקם בשלבים מ-57 ועד 68, שכל תכלית הקיום שלו הוא חיסולה של מדינת ישראל. ובעצם יאסר ערפאת היה אדריכל הטרור המודרני. בן לאדן למשל ציין אותו כמקור השראה וכמורה דרך. גם אייתוללה חומייני וכולי. ואנחנו שכנענו את עצמנו שרב המרצחים הזה, ערפאת וחבר מרעיו ואש"ף, הם בעצם אמורים להיות השותפים שלנו לדרך ואיתם אפשר לעשות שלום באמצעות שטחים. התחלנו, פתחנו ביישום תהליך אוסלו שהיה אמור להיות תהליך שיושם באופן הדרגתי. קודם זה היה בעיר יריחו, נפת יריחו ובעזה ב-94, אחר כך בערי יהודה ושומרון המרכזיות זולת חברון בסוף 96 או בתחילת, בסוף 96, לא, בתחילת 96, סליחה, ואז חברון ב-97, שהתכלית הייתה שאנחנו נעביר סמכויות באופן מדורג לאש"ף שתקים את הרשות הפלסטינית, והרשות הפלסטינית תיקח את הסמכויות שישראל מעבירה לה באמצעות ההסכמים שאנחנו חותמים עליהם איתם. כשאני הייתי בצבא, אני הייתי מרכזת המשא ומתן המדיני בתחום האזרחי, בממשל האזרחי, בממשל הצבאי ביהודה ושומרון ועזה. אז הייתי גם שותפה לדרך הזאת ולניסוח כל ההסכמים ומה חשבנו על זה ולמה פעלנו כפי שפעלנו. רצינו להגביל אותם לסמכויות שאנחנו הגדרנו להם ואנחנו ניתן להם, מכל השאר יישאר בידי ישראל, לא בידי ישראל מדינת ישראל אלא בידי הממשל הצבאי ביהודה ושומרון ועד 2005 בעזה, וכל ההתיישבות היהודית תהיה תחת שליטה צבאית ישראלית מוחלטת, והפלסטינאים יהיו אחראים מבחינה ביטחונית ואזרחית לערים ולכפרים שלהם באזורים האלה, וישראל תהיה אחראית לכל השאר. עכשיו, רצה הגורל או רצה היגיון,
והדבר הזה לא הביא לשלום, אלא למלחמה, לג'יהאד. לאורך השנים, הפלסטינאים כבר מתחילת הדרך אמרו שהכל רמייה, שאין להם שום כוונה שבסופו של הדבר, בסוף התהליך ההדרגתי הזה של שלום עם ישראל, הם יגיעו לשלום ודו-קיום עם ישראל. מערפאת ועד האחרון הסגנים שלו, נאמר שוב ושוב ושוב שבעצם אוסלו הוא סוס טרויאני שאנחנו משתמשים בו כדי להקים משטר שבאמצעותו, באמצעות הנשק שאנחנו נקבל ובאמצעות השטח שנשתלט עליו, אנחנו נמשיך להתקדם לעבר חיסולה של מדינת ישראל. כך היה עם אוטובוסי התופת של שנות ה-90, פיגועי ההתאבדות הראשונים קרו בד ובד עם יישום הסכם אוסלו, והלכו והחריפו לאורך השנים, עד שאנחנו הגענו למה שהפלסטינאים כינו האינטיפאדה השנייה, או אינטיפאדת אל-אקסה, שגם כן הצביע על הכיוון שלהם, מדברים על הר הבית, שבעצם הכיוון שלהם הוא שחרור ג'יהאד, שחרור ג'יהאדיסטי, חיסול ג'יהאדיסטי באמצעות ג'יהאד של המדינה היהודית והחלפתו על ידי משטר אחר. לא משנה מה לצורך העניין, המחלוקת בין פתח וחמאס הוא אם להקים כאן חליפה או לא. ואנחנו מצאנו את עצמנו מרומים. 1,500 ישראלים נרצחו במהלך הניסוי הזה. אלפי ישראלים נפצעו, עשרות אלפי משפחות נהרסו כתוצאה מהטרור. והנה אנחנו בפתח של שנה קלנדרית חדשה, ואנחנו ניצבים לשאול את עצמנו מה לעשות עכשיו. הנחת יסוד שנייה, הנחת יסוד ראשונה, זה שאש"ף הוא שותף אפשרי, פוטנציאלי או אמיתי לדרך השלום, זה היה שקר. הנחת יסוד השנייה של תהליך אוסלו הייתה שבעצם הסיבה שאין שלום בין ישראל לא רק עם הפלסטינאים אלא לישראל עם שאר עמי ערב, העולם הערבי ככלל, משום שאין כאן מדינה פלסטינאית מערבית לנהר הירדן. והסיבה מן הסתם שאין מדינה שכזאת היא משום שמדינת ישראל מסרבת לוותר על מספיק שטח כדי לפייס את הפלסטינאים והערבים ככלל. זאת אומרת, ברגע שישראל תהיה מספיק גמישה, תהיה מספיק בשלה לוויתורים כואבים, לוויתורים משמעותיים, שמשמעותם ויתור על כלל יהודה ושומרון וירושלים הצפונית, המזרחית והדרומית, כל האזורים שאליהם התרחבה העיר בעקבות ששת הימים. היות וישראל לא מספיק גמישה, אז אין שלום, לא רק עם הפלסטינאים, אלא עם כלל עמי האזור. זאת הייתה תפיסה של ממשל קלינטון בזמנו, ממשל בוש בזמנו, ועכשיו בשמונה השנים האחרונות זאת התפיסה של ממשל אובמה, שבעצם ישראל אשמה, או ליתר דיוק, הימין הישראלי אשם, כי הימין הישראלי במיוחד החלק הדתי שבו הוא זה שעוצר את הרכבת הזאת, הרכבת של שתי מדינות לשני עמים, היא זאת שמונעת שלום לא רק בין ישראל והפלסטינאים אלא בין ישראל לכלל העולם המוסלמי. זאת אומרת שמה שעומד בין ג'יהאד לבין שלום עולמי זה מתנחלים. כשמדברים על מכשול לשלום, שההתנחלויות זה מכשול לשלום, ועכשיו שחניתי את האוטו ראיתי שלראשונה מחלקת המדינה מכנה את ההתנחלויות כבלתי חוקיות, דבר שלא היה עד עכשיו, הם השתמשו במונח המעורפל וחסר משמעות משפטית בלתי לגיטימיות. אז עכשיו הם אומרים בחודש האחרון של ממשל אובמה שהם בלתי חוקיות, ואני אדבר על זה קצת, זה מתייחס להחלטה שהם מבקשים להעביר באמצעות הפלסטינאים במועצת הביטחון בשבועות הקרובים, לפני שאובמה עוזב את הבית הלבן, אבל זו סוגיה אחרת.
בעצם אומרים ש-450 אלף הישראלים, ובמיוחד 200 אלף הישראלים הדתיים שגרים בתוך יהודה ושומרון, הם המכשול לשלום עולמי. במילים אחרות, הנחת היסוד של אוסלו היא שהיהודים אשמים. שהסיבה שאין שלום היא שום שהיהודים הם חמדניים, הם, יש להם תאוות בצע בלתי נשלט לשטח של אחרים, הם גזלנים. זאת אומרת, התפיסה של שתי מדינות היא מבוססת על הנחות יסוד אנטישמיות. צריך באמת להכיר בכך, כי זה נכון. אז א', היא מבוססת על ההנחה שאש"ף הוא שותף לשלום, שזה היה שקר. למדנו את זה על בשרנו, עם בשרנו. הנחת יסוד שנייה, היהודים אשמים בכל. עכשיו, מן הסתם, אש"ף אינו שותף לשלום. כפי שהם ממשיכים להגיד לנו כל יום, לפחות פעמיים, ואנחנו לא אשמים בכל, כפי שאנחנו יודעים. אז השאלה היא, ועל כן, התהליך נכשל. התהליך הזה נכשל, אגב, לא לראשונה, כי תהליך השלום בין ישראל והערבים בארץ ישראל, וגם בכלל העולם הערבי, בעצם נמשך במשך 100 שנה, מאז 1920, לצורך העניין, או 22, כשעבר המנדט של חבר העמים, וניתן לבריטניה חובה להקים כאן בית לאומי לעם היהודי על בסיס מדינה אחת, ומאז הם פשוט ניסו כל הזמן לצמצם את השטח שנועד למדינה הזאת, למדינה היהודית, ולעשות חלוקה בין היהודים לערבים, פתרון שתי מדינות לשני עמים. זה אף פעם לא עבד. זה לא עבד לא בגלל שהיהודים אשמים, לא בגלל שהמתנחלים אשמים, לא בגלל שאנחנו לא רצינים בכוונתנו לשלום, אלא משום שמשחר הציונות המודרנית ומשחר הניסיונות לחלק את הארץ, הערבים אף פעם לא רצו לחלק את הארץ. זה לא בגלל שהם רצו להקים מדינה ערבית כאן על כלל השטח, אלא משום שהם לא רצו שתהיה כאן מדינה יהודית. אתם שמעתם את כל הדבר הזה, אין שום בעיה לפוליטיקאי להגיד את הדברים האלה. זה לא עניין פוליטי, זה עניין עובדתי, זה לא שנוי במחלוקת. מה ששנוי במחלוקת הוא מה לעשות. אם אי אפשר לחלק את הארץ, אם אי אפשר להקים כאן מדינה שתחיה בשלום ודו-קיום עם ישראל, זאת אומרת, אם אי אפשר להקים כאן מדינה שלא תהווה סכנה קיומית למדינת ישראל, שתשתמש בשטח שנמסר לה במסגרת תהליך שלום כדי לתקוף אותנו, על מנת לחסל בבוא היום את מדינת ישראל, אם אי אפשר לעשות את זה, אז מה עושים? מה עושים? איך צריך להסתכל על תאי השטח האלה שנקראים יהודה ושומרון? מה אנחנו אמורים לעשות איתם? ובכן, לישראל יש, כמה חלופות. אנחנו יכולים להמשיך כפי שאנחנו. אבל מסתבר שאנחנו לא יכולים להמשיך כפי שאנחנו. למה אנחנו לא יכולים להמשיך כפי שאנחנו? כי ככל שחולפים הימים, המצב הקיים שבו 450 אלף אזרחי מדינת ישראל, שומרי חוק לצורך העניין, או לא שומרי חוק לצורך העניין, אבל אזרחי ישראל, הם, לא אזר... הם אזרחים סוג ב'. אין להם את הזכויות שיש לשאר אזרחי מדינת ישראל, משום שהם חיים תחת ממשל צבאי. כפי שאנחנו ראינו בעמונה, וכפי שאנחנו ראינו לפני כן במגרון, אחת מהבעיות של שלטון החוק הצבאי שהוחל על 450 אלף אזרחי מדינת ישראל הוא שאי אפשר לקנות קרקעות. אי אפשר לרכוש קרקעות תחת המשטר הצבאי. מדוע? משום שהמשטר הצבאי מחלק את השטח עם משטר עוין שגזר עונש מוות על כל ערבי החשוד במכירת קרקעות ליהודים. קרי, הם לא יכולים לממש את זכויות הקניין שלהם למכור לנו קרקעות, ובגלל שאנחנו נשלטים ביהודה ושומרון על ידי המשטר הצבאי, גם כל עסקת קרקעין, מקרקעין, צריך לעבור אישור ורישום במינהל האזרחי. זאת אומרת, כל דבר שאתה עובר צריך לעשות בפרהסיה, וברגע שהערבי שמוכר קרקעות ליהודי צריך להודות על כך בפרהסיה שהוא מכר את הקרקעות ליהודי, אז הוא נרצח.
קרי אי אפשר לבצע עסקאות קרקע מקרקעין ביהודה ושומרון בין יהודים וערבים. זאת אומרת גם הערבי וגם היהודי הוא לא בן חורין, אין לו זכויות אזרח המינימליים כי הם לא יכולים לממש את הזכויות שלהם לקרקעות. יהודי לא יכול לקנות, ערבי לא יכול למכור, ומי שמנסה לעבור על הדבר הזה או שהוא יגורש מהבית שלו על ידי יש דין ובגץ או שהוא יחוצל על ידי הרשות הפלסטינית. אז יש לנו מצב בלתי אפשרי, יש לנו מצב בלתי אפשרי. אז באו המחוקקים וניסו למצוא כל מיני פתרונות ביניים לדבר הזה. חוק ההסדרה בעצם אמור להגיד שהמפקד האזור יכול לתפוס שטח שבעלות לא מוגדר או בעלות פרטית או יש טענה לבעלות פרטית ולהשתמש בו לצורכי התיישבות. אז באו אנשי שמאל ואמרו אי אפשר, ברגע שיש תפיסה לוחמתית של השטח אז אתם לא יכולים ליישם את החוק הישראלי באופן סלקטיבי, או שאתם מיישמים את החוק הישראלי בכל או לא כלום. אתם לא יכולים לפעול באופן פרטני כדי לפתור פלונטר חוקי פרטני במסגרת שלטון צבאי, או שאתם מכילים את החוק הישראלי או שאתם לא מכילים את החוק הישראלי. אז אם זה all or nothing, אז בסדר, בסדר, ניישם את החוק הישראלי. מה לעשות אם אין ברירה, אם אתם אומרים שאין אפשרות לכבד את זכויות האזרח של היהודים ושל הערבים כאחד ביהודה ושומרון תחת השלטון הצבאי, אז אסור להשתמש בו, אסור להמשיך אותו, אסור להנציח מצב בלתי אפשרי. אתם רוצים להקפיא בנייה? מאיפה נשמע דבר כזה במדינה דמוקרטית? בגוש הציון אסור ליהודים לבנות בתים באפרת? למה? מה קרה? באיזו טענה? זו טענה בלתי אפשרית. בגלל שאתה מתכוון לתת עיר של 10,000 איש למישהו שרוצה לחסל אותם? מה, נפלתם על הראש? מי רוצה למצוא את גוש הציון הערבים? אפילו ציפי לבני לא רוצה. כפר הציון, אתם רוצים לתת את כפר הציון לאש"ף? אתם יודעים, הרי יום הזיכרון נקבע בדלת ביאר, למה? מישהו יודע? כן, הטבח בכפר הציון. כפר הציון, מה זה נפל? שרפו אותם חיים. שרפו כל כך הרבה יהודים חיים בכפר הציון בדלת ביאר תש"ף. שבן גוריון בכבודו בעצמו החליט שזה צריך להיות יום הזיכרון שכך חיילי צה"ל. את זה אנחנו רוצים למסור? לא, ברור שלא. אבל ברור שלא. אז למה אסור לבנות? כי זה נמצא תחת משטר צבאי. אז מבחינה פרגמטית אי אפשר להמשיך עם המצב הזה. עכשיו, וגם השמאל אומר אי אפשר להמשיך עם המצב הזה. בג"ץ אומר אי אפשר להמשיך במצב הקיים. אז נכון, אין אפשרות לערער בטענות של הערבים לבעלות על שטחים. אין ערכה שיפוטית תחת המשטר הקיים שבו צריך להוכיח בעלות על קרקע. הרי אם אתה תגיד בבאר שבע שמישהו פלוני בונה על השטח שלך עיר או יישוב או דירה, אז אתה צריך להוכיח שזה שלך. אם אתה בא לבן אדם ואומר סליחה זה שלי, אז לפני שיעצרו לו את הבנייה על שטח שהוא חושב שהוא שלו, אתה צריך להוכיח שזה שלך. לא כך המצב ביהודה ושומרון. כל בן אדם יכול לבוא באמצעות עמותה ממומנת על ידי מדינות זרות, להגיד, סליחה, זה שלי. עכשיו לך תוכיח שאין לך אחות. אתה, זה שבונה, צריך להוכיח שזה לא שייך לו. הוא לא צריך להוכיח שזה שייך לו. זה מצב בלתי אפשרי. 450 אלף אזרחי מדינת ישראל לא יכולים לחיות בצורה כזאת. על כן אנחנו מצאנו את עצמנו במצב הזוי שא' ב' יהושע אומר את הדבר הזה. א' ב' יהושע לפני שבועיים אמר שצריך להחיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון כי אי אפשר להמשיך עם מצב כזה. בל נשלה את עצמנו שאנחנו נגרש 450 אלף ישראלים מהמקומות שלהם. זה לא יקרה. אבל ברור
שזה לא יקרה, אז על מה אנחנו עסקינים? עכשיו, למה זה נמשך עד עכשיו? למה בעצם 15 שנה או 16 שנה אחרי שנכשל סופית תהליך אוסלו בקמפ דיוויד, אנחנו ממשיכים לחיות באשליה שזה יכול להימשך, שיכול להיות שבסוף של הדבר יהיה פתרון שתי מדינות לשני עמים באמצעות נסיגה ישראלית מיהודה ושומרון. אנחנו ממשיכים עם זה משום שהממשל האמריקני במשך כל השנה, בכל התקופה הזאת אמרו אסור לעזוב אותו, אסור לעזוב אותו. אנחנו ממשיכים לממן את אש"ף, אנחנו ממשיכים לאמן את את הצבא של אש"ף, להכריח את ישראל לאפשר הצבת גדודים שהוכשרו ואומנו על ידי כוחות המיוחדים האמריקנים בירדן, שהם ישבו עכשיו במרכזי הערים ביהודה ושומרון עם נשק אמריקני. האמריקנים נותנים להם 500 מיליון דולר לשנה בסיוע, שלא לדבר על עוד 250 מיליון דולר בשנה שהאמריקאים מממנים את אונר"א. זאת אומרת, 3/4 מיליארד דולר אמריקנים נותנים לאש"ף באופן ישיר ובאופן עקיף באמצעות חמאס אום. הם אומרים, אסור לעזוב. אנחנו רוצים חלוקת השטח, אנחנו רוצים שתהיה כאן מדינה פלסטינית. זאת העמדה הרשמית של מדינת של וושינגטון. ובשמונה השנים האחרונות של ממשל אובמה, לא רק שזאת הייתה המציאות, המדיניות האמריקנית, אילצה את ראש ממשלת ישראל, ראש ממשלה מהליכוד, שהליכוד עצמו במצע הליכוד, התנגדו להקמת מדינה פלסטינית, אילצו את ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו ב-2009 לקבל את התפיסה של שתי מדינות לשני עמים. זאת לא הייתה העמדה שלו בבחירות 2009, זה לא היה במצע הליכוד, אדרבה, ההפך היה רשום שם. וליכוד עדיין לא מקבל את הדבר הזה, רק ראש הממשלה מקבל. כל שרי הליכוד כמעט מתנגדים, אני חושבת ש... מה? אבל הוא אומר את זה, והוא לא יכול לסגת מהעמדה הזאת משום ש... הממשל... בדיוק. הוא אומר את זה רק למדינות. אתה אומר, למה הוא אומר את זה? אבל זאת העמדה הרשמית של ממשלת ישראל, היא העמדה הרשמית של ממשלת ישראל מסיבה אחת בלבד, ממשל אובמה. עכשיו, עוד חודש, ממשל אובמה עוזב. 30 יום. הם עוזבים, ויהיה ממשל חדש בוושינגטון, ומגיע יחד עם הממשל הזה מדיניות חדשה, מדיניות שמתגבשת לנגד עינינו. אחד מהדברים שאנחנו יודעים על ממשל טראמפ כבר עכשיו, רק ממה שנאמר באופן ציבור, בציבור, שהם מעוניינים להיפרד ממדיניות של 68 שנים. מדיניות עקבית של ארצות הברית לא להכיר בירושלים כבירת ישראל ולהעביר את שגרירות ארצות הברית מתל אביב שאיננה בירת ישראל לירושלים שהיא בירת ישראל. זה שינוי רדיקלי. הרי מדינת ישראל היא בת הברית היחידה של ארצות הברית. נדמה לי שהיא המדינה היחידה שבה ארצות הברית נמצאת בקשרים דיפלומטיים שארצות הברית לא מכירה בבירה שלה. מדינה יחידה, האפליה הזאת זועקת לכל כיוון, שארצות הברית היא למעשה מובילה את הדרת עמי העולם מירושלים. והיא מסרבת להכיר בירושלים, אז עכשיו פתאום בא טראמפ ואמר אני אעביר את השגרירות לירושלים. כולם הרימו, טוב, בסדר, אתה אמרת את זה, כל הרפובליקנים אומרים את זה בזמן שהם רצים לבחירות, הדמוקרטים אפילו עד 2008 אמרו את זה, כולם, אז מה, ביג דיל אמרת, אבל פתאום הוא אומר את זה אחרי הבחירות, והוא ממנה יהודי אורתודוקסי שיושב ראש קרן בית אל, אני חושבת, להיות שגריר ארצות הברית בישראל. ודייוויד פרידמן אמר שהוא יכהן כשגריר בירושלים, בירת הנצח של מדינת ישראל. הוא אמר.
ודונלד טראמפ מינה אותו. ולצד טראמפ הוא עמד והוא אמר, אני הולך לעבוד בירושלים. זאת אומרת שהאמריקאים שוקלים ברצינות, הממשל החדש שוקל ברצינות באמת לממש את ההבטחה. פעם ראשונה שזה קרה. תלוי בנו. אם הם יממשו או לא יממשו, זה בידיים שלנו. אם אנחנו מהססים, אם אנחנו אומרים שאנחנו מפחדים, אם אנחנו אומרים שלא, לא כדאי להרגיז את הערבים, כי יהיה כאן מלחמה, אם תכירו רבק בבירה שלנו, אז הם יעססו, כי כל השאר, כל הקולות האחרים שמדברים איתם כבר 68 שנים ואומרים שאסור להעביר או להקים את שגרירות ארצות הברית בירושלים, יגברו עלינו. היום זה הזמן שישראל צריכה לצעוק מכל הגגות, רק ירושלים, רק ירושלים, ותעשו את זה כבר ב-20 לינואר, בשעה 12:30 בצהריים שעון וושינגטון. זאת אומרת, חצי שעה אחרי שאתה, דונלד טראמפ, נשבע אמונים לחוקת ארצות הברית, ונכנס לתפקיד כנשיא ארצות הברית, תעביר את שגרירות ארצות הברית לירושלים. לא צריך להקים בניין. לא צריך כלום, צריך רק להחליף שלט. השלט בקונסוליה בארנונה תחליף עם השלט של, של השגרירות בתל אביב. זה הכל. אולי העלות של מונית להעביר את השלט ממקום למקום. את הקונסוליה האמריקנית תהיה בתל אביב. ואת השגרירות האמריקנית תהיה בירושלים. נקודה. זה כל מה שזה עולה. דלק מירושלים לתל אביב חד כיווני. זה הכל. 12:35 דקות. כי אם הם לא יעשו, ואם אנחנו נהסס בדברים שלנו, אז זה לא יקרה. זאת אומרת שעכשיו זה בידיים שלנו. בידיים שלנו להביא להכרה בינלאומית בראש ובראשונה בידי ארצות הברית בירושלים, לראשונה 68 שנים. עכשיו זה מגיע, מביא אותנו ליהודה ושומרון. בספר שלי, אני נותן את הקייס המפורט להחלת החוק הישראלי על כלל יהודה ושומרון, לרבות הערים הפלסטיניות. אני חושבת לעת עתה, אבל הדבר הכי דחוף לעשות זה ליישם את החוק הישראלי באזור C. בדיוק כפי שפירט נפתלי בנט בתוכנית שלו. עכשיו, למה? כי אם אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, כשבפעם הראשונה בחמישים השנים האחרונות, מאז באמת החודשים הראשונים לאחר ששת הימים, שאז התקבעו דברים, יש לנו אפשרות לשנות את המציאות, יש לנו אפשרות לשנות את הסטטוס של יהודה ושומרון. עכשיו, אנחנו לא יכולים להיות במצב שישראל מעכלת יותר ממה שהיא יכולה בבת אחת. אי אפשר, אני חושבת, יכול להיות שאני טועה, אבל הפוליטיקאים כן בודקים את הדברים האלו לעומק. ואני זוכרת, אני לא בקשר יומיומי עם נפתלי בנט, ואני לא שייכת בכלל לכל המעגל הפוליטי שלו, אבל אנחנו כן היינו חברים לפני שהוא נכנס לפוליטיקה, ואני זוכרת שמועצת יש"ע עשו את הבדיקות, והם אמרו שיש תמיכה ציבורית רחבה מאוד להחלת החוק הישראלית בשטחי C. יש, זאת אומרת, אתה לא קופץ מעל הפופיק, אתה יכול בדמוקרטיה להוביל את העם לאן שהוא מוכן ללכת, לא יכול לקחת אנשים למקומות שהם מפחדים מהם. אז לפי דעתי יש בערך 100,000, 50,000 אנשים אומרים, 100,000 אנשים אחרים אומרים, ערבים בשטחי C, 450,000 יהודים, רבק, די כבר עם הממשל הצבאי, די כבר עם המנהל האזרחי על 450,000 ישראלים. זה לא הגיוני, זה לא הוגן, זה לא בסדר. עכשיו, מה יהיה אחר כך עם אזורים A ו-B? לדעתי, אין אפשרות לקיים את הממשל הדורשי הזה לאורך זמן. אני חושבת שיקרה ביום מן הימים שאנחנו נצטרך גם כן לחזור לשכם ולרמאללה ולג'נין.
וכולי וכולי. ו... מה לעשות שם? להיות שם. כי אנחנו כיום, אנחנו חייבים... למה אני אומרת את זה? כי כיום אנחנו מחלקים שטח עם ארגון טרור. חד משמעי. זאת אומרת, זה לא שיש שם איזשהו ממשל אזרחי. כשנתניהו מנבר על מדינה פלסטינאית מפורזת, אז הוא חולם. זאת אומרת, הוא מדבר אולי על מצב לאחר מלחמה, הודות לתהליך אוסלו, תהליך השלום המזויף. אנחנו אפשרנו את הקמת מכונת טרור חמושה בכבדות, מאומנת על ידי הצבא האמריקני, בפרוזדור ירושלים, תל אביב, נתניה וכפר סבא. אנחנו אפשרנו את זה. אנחנו מאפשרים לאמריקנים לאמן בירדן גדודים צבאיים של הרשות הפלסטינית, של ארגון טרור שנקרא אש"ף, שמחויב לחיסול מדינת ישראל, ואחר כך להציב אותם בערים ביהודה ושומרון. זה לא מצב שיכול להימשך לאורך זמן. האקדח הזה לא נמצא על השולחן, הוא מכוון נגד, לראש שלנו, וגם לראשים של הפלסטינאים שרוצים לחיות איתנו בשלום. אז או שאנחנו נפרק את הדבר הזה בתנאים שלהם, בזמנים שמתאימים להם, או שנעשה את זה בזמנים שמתאימים לנו. אבל אנחנו נצטרך להתמודד עם זה. זה ברור שאנחנו נצטרך להתמודד עם הדבר הזה. אני פשוט חושבת שאפשר לייצר תנאים היום להתמודדות עם הדבר הזה שהם הרבה יותר טובים מאשר התנאים שיפגשו אותנו בשטח, אם אנחנו לא נעצב את המציאות באופן שמיטיב עם היתרונות היחסיים של צה"ל מולם. אז גם זה דבר שצריך לקחת בחשבון. אבל אני רוצה לסיים, כי אני רוצה לפתוח את זה לדיון, ואני רואה שהקפץ לי אנשים, ואני לא מתעלמת מהידיים, אני רק רוצה לסיים משפט או פסקה. רגע, העניין הוא, אתה תהיה הראשון. היום זה שעת הכרעה. אני אמרתי היום חשוב, לא משום שזה היום הקצר ביותר בשנה, 21 לדצמבר, 31 לדצמבר, ראשון עד 20 לינואר, ב-30 הימים הקרובים, עם ישראל צריך לקבל החלטה. אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו הולכים לעשות, כי ברגע שטראמפ נכנס לבית הלבן, כל גמגום מצידנו, גם ביחס לירושלים, אבל גם ביחס ליהודה ושומרון, יצמצם את מרחב התמרון שלנו. ולראשונה יש לנו מרחב תמרון. יש לנו ראש ממשלה שמדבר ברקנות על התמיכה שלו במדינה הפלסטינית כבר 8 שנים או 7.5 שנים, משום שהוא נאלץ לעשות את זה על ידי הנשיא הכי עוין בתולדות ארצות הברית. אבל זה ייגמר, ואנחנו צריכים לחשוב על היום של יום שאחרי, ואני אומרת שביום שאחרי מדינת ישראל חייב להחיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון, על שטחי C של יהודה ושומרון, ולהיות מוכן לזה שביום מן הימים, שלא יאוחר לבוא, אנחנו נהיה אחראים גם על A ו-B. אז אלו המחשבות שלי, ועכשיו, כן. לאו דווקא, לא באופן, לא בשלב הראשון. למה? לא בגלל ש... קודם כל, אני ממליצה לכם, וחבל שאני לא תיאמתי את זה עם המוציא לאור של רותם סלע, אבל אני ממליצה שמי שלא קרא את הספר שלי, סיפור עכשיו, שיקרא את זה עכשיו. כי כל הפרטים, כי הפרטים חשובים, ואנחנו לא נעבור על כל הפרטים היום בערב, אבל הפרטים נמצאים שמה. אז בגדול, אנחנו צריכים להבין שזה לא מוות דמוגרפי, קודם כל, אם כל הפלסטינאים יקבלו אזרחות. יש
כ1,800,000 ערבים ביהודה ושומרון, לא שלושה, לא 2.8. הרוב היהודי המוצק במדינת ישראל יישאר, גם אם אנחנו נחיל את הריבונות וכולם יקבלו אזרחות. יחד עם זאת, יש כמה דברים שצריכים לעשות. אחת מהם הוא לעשות ספירת אוכלוסין אמיתית של האוכלוסייה הפלסטינית ביהודה ושומרון, משום שב-97 הרשות הפלסטינית ביצעה מה שהם כינו ספירת אוכלוסין בקרב הפלסטינאים ביהודה ושומרון ועזה, שהיה פיקציה, שהמציא יש מאין כמיליון פלסטינאים שלא קיימים. ואנחנו לקחנו את הדבר הזה כבסיס הנתונים שלנו כשאנחנו עשינו את כל התחזיות הדמוגרפיות שלנו של ישראל מערבית לנהר הירדן מאז. ומאז בעצם כל הסקרים הדמוגרפיים, כל הנתונים הדמוגרפיים כביכול של הרשות הפלסטינית מבוססים קודם כל על המאגר נתונים המזויף שהומצא ב-97. זאת אומרת, על בסיס מאגר נתונים, ספירת אוכלוסין שהייתה מזויפת, שבוצעה לפני 19 שנה, אנחנו מקבלים את כל התחזיות השחורות לגבי דמוגרפיה. אני לא יודעת אם אתם ראיתם, אבל זה מעניין, דווקא אוהד חמו בערוץ 2 התחיל לעשות סדרת כתבות גם על הדמוגרפיה. השבוע הוא עשה על כך שיש התכנסות דמוגרפית בין יהודים וערבים בישראל בתוך השטח הריבוני של מדינת ישראל, שגם הערבים וגם היהודים נמצאים בערך 3.1 ילדים לאישה. ומה שהוא לא אמר זה שאנחנו בזה גברנו על הפלסטינאים לפני 4 שנים או 5 שנים. זאת אומרת, רמת הילודה של יהודיות יותר גדולה מרמת הילודה של פלסטיניות ביהודה ושומרון. יש גם רצון נועז למאות אלפי פלסטינאים ביהודה ושומרון להגר, לעזוב, שזה דבר שלא קיים בקרבנו, לא באחוזים כאלו לפחות, ויש לנו גם רמת עלייה מאוד בריאה. אז אנחנו קודם כל מדברים על נתונים שצריכים להיבדק. יש מחלוקת מאוד קיצונית באשר למספרים. אני לא הייתי מקבלת החלטות משמעותיות בעניין מרבית הפלסטינאים, קרי הפלסטינאים שלא חיים באזור C, בצורה נמהרת. אני הייתי עושה את זה על בסיס ספירת אוכלוסין אמיתית שתבוצע על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה עם נציגים משמאל, ימין, לא אכפת לי איך אתם רוצים לעשות את זה, כדי לוודא שמדובר במאגר נתונים אמין. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו צריכים להבין דבר. לא צריך לפחד מזכויות אזרח, כן? הבעיה שלנו למשל עם ערביי ישראל היא, זאת אומרת, היא לא האידיאולוגיה. הרי יש, כמו שאנחנו רואים עם הסייען טרור, חבר כנסת בסם גטס או איך שרטס, האידיאולוגיה שמכוונת לא מעט ערבים בישראל היא זהה לאידיאולוגיה שמכוונת את המחבלים ברשות הפלסטינית. הסיבה שאין לנו בעיית טרור משמעותית מקרב ערביי ישראל, משום שזה שטח ריבוני ישראלי, אין צבא טרוריסטי שקיים, שפועל ברהט. אין להם אפשרות להתארגן בצורה כזאת, אין להם אפשרות לממש את השאיפות הטרוריסטיות שלהם היום בישראל, משום שאין להם ריבונות זרה כאן, משום שהשב"כ, משטרת ישראל, כאן. ואנחנו רואים את זה גם, אגב, בשטחי A ו-B. הרי לפני חומת מגן, הם היו יכולים להוציא מתאבד מג'נין כל יום. ואחרי זה, כשצה"ל יושב להם ככה, הם לא יכולים. כך שכשאנחנו מדברים על האיום
הפלסטינאים. האיום שלהם נובע בראש ובראשונה מעצם העובדה שאנחנו לא שם. ככל שאנחנו נמצאים במקום יותר, יש פחות בעיות ביטחוניות פה. וזה דבר שכל הזמן רוצים להסתיר מאיתנו. הרי איך הם שכנעו את הציבור שכדאי לנו לעזוב את דרום לבנון? יוסי ביילין המציא מטבע לשון מטורף שחיזבאללה קיים בגלל שצהל נמצא ברצועת הביטחון. צהל יצא מרצועת הביטחון וחיזבאללה הפך להיות השלטון בכל לבנון ועכשיו גם בסוריה. אז כל הכבוד לו. כל הכבוד לו. זה לא היה קורה אם אנחנו לא היינו עוזבים את רצועת הביטחון, אבל השמנדריק הזה המציא את עצמו איזו גאונות צבאית שמבוססת על שקר, שאם אתה מגן על שטח, אז אתה מפתח איום לעצמך על זה שאתה חזק. מה זה? זה טירוף, זה באמת, זה תא סגור. כן. אני מסערת, כפי שהם אמרו לי שאני צריכה לדבר בקול רם, גם אתה. השאלה הראשונה שלי בקשר לבנייה אירופאית ביהודה ושומרון, גם של ערי פחונים וכבישים שהם סוללים שם וקריאה רחוקית של מחצבים שם, שאחד לכמה זמן יוצאים דיווחים בנושאים האלה בתקשורת, ומה שמשגע אותי זה, כל פעם שאני רואה את זה, אני אומר לעצמי, למה אנחנו לא עושים שום דבר בנוגע לזה? למה לא? אם יש משטר צבאי, למה לא נכנסים, נחפורים ומורידים? אוקיי, הבנתי, שאלה שנייה. והשאלה השנייה בקשר לאוסלו, ממה שדובר על עכשיו, אני מקבל את הרושם שזה שאוסלו נכשל זה סוג של דעה כללית כזו, אז למה לא מבטלים את ההסכם? טוב, אז לגבי שני הדברים, קודם כל, למה אנחנו לא עושים שום דבר? אני למשל נסעתי בדרך, לא דרך כדי להגיע לכאן, דרך קריית גד וכביש 367 ואיפה אני בכלל וכולי, כי לא רציתי לנסוע דרך כביש 60. אני גרה בגוש עציון, נוסעת ישר כביש 60, מגיעה לבאר שבע. לא רציתי משום שזה מסוכן. מה לעשות? ששני ילדים בבית, סתם להסתבך אם אפשר לנסוע דרך כביש בלתי נסבל שהוא מסוכן אולי פי 10, מה זה משנה? העניין הוא שלמה אנחנו לא מאבטחים את השטח? למה אנחנו גורמים לתהיות של אמהות ישראליות אם הן יכולות לנסוע בכביש מסוים בחמש וחצי אחר צהריים? אנחנו לא עושים כי אנחנו לא החלטנו מה אנחנו רוצים לעשות. למה אנחנו לא פועלים נגד האיחוד האירופי וכל הקקפוניה של העמותות שמממנים בדרום הר חברון? כי אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים להיות כשאנחנו נהיה גדולים. למה לפני שנה דפנה מר זיכרונה לברכה נרצחה בביתה בדרום הר חברון? משום שאנחנו לא רוצים להבטח את האזור הזה, כי אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. כי אם אנחנו נעשה את זה, אז אנחנו נקבל את בצלם ויש דין ותאיוש וכל אלה שרוצים להוציא להורג פלסטינאים שרוצים למכור את הקרקעות שלהם לישראלים צועקים בערוץ 2 ואומרים כמה שאנחנו מדינה גרועה ואנחנו נמצא את עצמנו מול ממשל אובנה שיגיד שההתנחלויות הן בלתי חוקיות ואנחנו בעצמנו לא יודעים מה אנחנו רוצים לעשות כי אנחנו אומרים רגע אבל פלסטינאים זה דבר מסוכן כאילו אנחנו לא מתמודדים בהם כבר 50 שנה וכאילו שאנחנו לא הופכים את המצב לעוד יותר מסוכן על עצם העובדה שאנחנו לא שולטים בשטח. הסיבה שאין סדר אגב בנגב, בגליל וביהודה ושומרון במיוחד באזור בנימין ודרום הר חברון משום שאנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו לא יודעים אם אנחנו מוכנים לעמוד מול עמי העולם או אומות העולם להגיד סליחה זה שלנו בין אם מדובר בבאר שבע ובין אם מדובר בדרום הר חברון כי הרי כשאתה מגיע כשאתה עומד בדרום הר חברון ליד סוסיה כפי שהם שקרים ואומרים שפעם היה כפר ערבי שפשוט שקר כן אז מה שהיה שם זה שהיה שם עיר יהודית לתפארת ישראל עד שכל היהודים גורשו על ידי הכובשים הבלתי חוקיים המוסלמים, כן? אז עם כל הכבוד,
אבל כשאתה מסתכל משם מדרום הר חברון, מה אתם רואים? בואכה באר שבע. וזה כל מסלולי ההברחה של כל הסמים והזונות והאמל"ח והמחבלים, והכל פתוח, כי מדינת ישראל מפחדת לאכוף את החוקים שלה. אז עוד פעם, יש לנו שעת רצון. אני לא רואה את זה כמשהו חוץ מנס שדונלד טראמפ נכנס, נבחר בחודש שעבר. ואם אנחנו לא ננצל את הדבר הזה, זה יהיה בכי לדורות. אנחנו חייבים להבין שזה הזמן לפעול. כי אם לא עכשיו, אז יעברו עוד 50 שנה. ואיפה אנחנו נהיה אז? עכשיו, לשאלתך לגבי אוסלו, ולמה לא מבטלים את אוסלו? היינו, בגלל שאנחנו לא יודעים מה לעשות, בגלל שאמריקאים עומדים לנו ככה ואומרים, בוש, הרי תקרא את הספר שלי, אני אומרת את זה ברצינות, בוש מיד אחרי 9/11 הוא נתן נאום בפני שני בתי הקונגרס ב-20 לספטמבר, שבו הוא הגדיר את האיום מולו מוצבת ארצות הברית, נגד מי ארצות הברית עמדה לצאת למלחמה אחרי 9/11? ארגוני טרור בעלי יכולת גלובלית. Terrorist organizations with global reach. למה? זה היה ברור, זה היה שקוף. הם רצו להוציא את הפלסטינאים מהמשוואה. הם רצו להגיד שיש משהו ייחודי בפלסטינאים. ובנובמבר 2011, פחות מחודשיים אחרי 9/11, קולין פאוול נתן נאום בקנטקי שבו הוא תמך לראשונה בהקמת מדינה פלסטינאית. זאת אומרת, האיש שנחשב כל כך פרו-ישראל, כן, המדיניות המהותית שלו הייתה זהה למדיניות של אובמה, שהוא באמת ובתמים נשיא שונא ישראל. אז אנחנו היינו במין מצב כזה שאם לפעול זה אומר שאנחנו באמת חשופים בצריח. עכשיו פה אני אגיד רק דבר אחד, שהרי שום דבר לא קורה בחלל ריק. אובמה עשה לנו טובה גדולה ואלוהים עשה לנו טובה גדולה, שמי שהיה ראש ממשלה בזמן שאובמה היה נשיא היה ביבי נתניהו. למה? כי אובמה לא רק בגד בישראל, הוא בגד בכל הבנות ברית של ארצות הברית במזרח התיכון. הרי הוא בגד בערב הסעודית, הוא בגד במצרים, הוא בגד בנסיכויות, הוא בניסיונות הבלתי פוסקים שלו לפייס את איראן. ונוצר חלל, חלל מנהיגותי במזרח התיכון, שעמי האזור חיפשו מישהו שיכול להגן עליהם בפני איראן. ובמקום להקשיב לשמאל ולנסות להתרפס ולרדת על ארבע כדי לשכנע את אובמה לא לשנוא אותנו, נתניהו בחר אחרת, הוא בחר להיכנס ולהיות המנהיג הזה. ובאמצעות הדבר הזה הוא יצר מערכת קשרים עם המדינות הסוניות שמבוססת על שיתוף אינטרסים. וכשהוא קרא תיגר לאובמה על איראן והלך ונאם בפני שני בתי הקונגרס במרץ 2015, אז הוא גם סימן את עצמו כמנהיג בעל משקל זירה גלובלית. והמשמעות של הדבר הזה היה שפעם הראשונה שמדינת ישראל התחילה להציג את עצמה כמדינה שעומדת בזכות עצמה, שלא עומדת רק בזכות הברית שלה עם ארצות הברית, שאנשים ירצו כמו נשיא אזרבייג'אן שהתפאר בעסקאות הנשק בשווי $5 מיליארד לעיני מצלמות, כן, בשבוע שעבר כשביבי עמד לצידו, שזה גרם למדינות באזור ובכלל העולם להתפאר בקשרים שלהם עמנו ולנסות לפלס את דרכם למפתן ביתנו, כי הם רוצים לעשות איתנו עסקים, הם רוצים לקשור איתנו קשרים. עכשיו, זה משמעותי. למה זה משמעותי? כי אם היינו מוגבלים
ביכולות שלנו לתמרן בזירה, משום שלא יכולנו לפעול ללא אישור אמריקני. אז עכשיו כשיש לנו ממשל ידידותי ויש לנו שיעור קומה עוצמתי ועצמאי, אז עוד פעם אנחנו יצרנו לעצמנו מרחב תמרון, מרחב תמרון שבו אפשר לעשות דברים. עכשיו אני כאמור כתבתי ספר שבו קראתי לישראל, לא לארצות הברית, לישראל להכיל את הריבונות על כלל יהודה ושומרון, ואני עכשיו אומרת לא על כלל השטח אלא על שטחי C. למה? כי אני אומרת שצריך לקחת את הדבר הזה לאן שהוא יכול להגיע עכשיו. אנחנו, הצורך לזוז הוא דחוף יותר מאשר היעד הסופי. אני מעדיפה להגיע למקום חנייה ארוך טווח בשטחי C ולהתמודד עם A ו-B בהמשך, מאשר לעמוד איפה שאנחנו נמצאים ולפספס את ההזדמנות הזאת. כן, כן. להתחיל את החוק הישראלי רק על היישובים היהודיים ותוכנית המתאר שלהם. למה? כי לספח ערבים בעצם אתה מגשים את זכות השיבה. הם מקבלים ביטוח לאומי. בביטוח לאומי שהם מקבלים הם כבר לא צריכים לעבוד. המחירים בשטחים זה לא המחירים בארץ. ואז זה גורם משיכה להיכנס לתוך הארץ. כמו שקרה בירושלים המזרחית. מה רב בזה? ירושלים המזרחית היו לפני הסיפוח 170 אלף ערבים והיום 350 אלף, למה? לא, ב-67 היו 65 אלף. לא, ב-81 עם הסיפוח. לא, הסיפוח היה ב-67. הסיפוח זה הגשמת זכות השיבה. לא. כי הם רוצים לקבל ביטוח לאומי. מספיק שהוא מזכיר חדר, שאף אחד לא בודק אותו, והוא אומר שהוא גר שם, הוא מקבל ביטוח לאומי. אוקיי. למה שהוא לא יעשה את זה? אני לא מסכימה עם מאגר הנתונים שלך. כן. לגבי הדמוגרפיה, למ"ס מוציא ממאגר האזרחים במדינת ישראל מי שלא נמצא בישראל למעלה משנה. אבל אלה לא הנתונים של המ"ס. וגם הנתון הזה מתבסס על הנתונים של מרשם האוכלוסין, שאני יודע שלפני שנה זה היה 407 אלף, בסוף 2015, אני לא יודע איך שנה הגענו ל-407. לא אכפת לי, תקשיב לי, מה שאני אומרת כאן זה לא משנה. 450, 407. 398, 517, זה לא משנה, הרי זו אוכלוסייה שהולכת וגדלה, והיא גדלה גם עם מגבלות בנייה דרקוניות. אז בסדר, זאת אומרת, אם מחר יגידו שמותר לבנות בכל יהודה ושומרון, אז ייכנסו לשטחים עוד 100,000 יהודים תוך 5 שנים. מתוך הקו הירוק יעברו כדי לגור שם. אז לא יודעת, מה אתה, הרי זה נתונים דינמיים, מה אתה רוצה להגיד לי? אני לא כל כך הבנתי את השאלה. אני רוצה לומר שאם אנחנו מתאספים לנו מספרים, אז צריך שיהיו עומדנים אמינים. אין לי בעיה עם זה, אני בעד עומדנים אמינים. זה מה שאני אמרתי לגבי הפלסטינאים, שבאמת יש צורך לעשות ספירת אוכלוסין רציני. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד בהקשר זה, רק כדי להבהיר. למה אני אומרת שצריך לפעול ואסור להמשיך לדשדש במקום ולאפשר לדברים פשוט לגורל לקחת אותנו כמו עלי נידח ברוח? הדחיפות בעניין הזה היא שאם תקום כאן מדינה פלסטינית, היא תהווה איום קיומי על מדינת ישראל. מדברים על איראן בצדק, איום קיומי. אבל מדינה פלסטינאית היא גם תהיה איום קיומי. מדוע? כי ככל שהפלסטינאים ממשיכים להתקיים כרשות לגיטימית שאנחנו מקנים להם את הלגיטימציה, שלא לדבר על האמריקנים,
אז הם מקרסמים בלגיטימיות הקיום של מדינת ישראל. הרי הם חיים כדי, הם קיימים כדי לחסל אותנו. וזאת הסיבה שכל סמכות וכל כוח שיש בידי אש"ף משומש ומנוצל על ידו כדי להחליש אותנו. והמשוואה הזאת עדיין נוטה לטובתנו. אבל ככל שאנחנו מאפשרים למישהו שרוצה בחיסולנו ללכת ולהתחזק ולהתחזק ולהתחזק, ואנחנו בעצמנו יושבים ולא יודעים כבר מה לעשות עם ה-BDS, כן, שיש לנו מפלגות בכנסת שתומכים בזה, שתומכים במלחמה כלכלית נגד מדינת ישראל, אז זה לא טוב, זה פשוט לא טוב. כשאתה רוצה להגיד, כשאתה מבין שאתה מעצים את האויב שלך, אויב זה משחק סכום אפס, זה לא אפשר להגדיל את הפאי ושכולם יאכלו יותר. זה היה אשליה שעל בסיסה אנחנו בנינו את תהליך אוסלו. כשאתה מבין את האמת על המהות של הפלסטינאים, הרשות הפלסטינית, לא כפרטים אלא כקבוצה פוליטית, אז אתה מבין שכל יום שאתה ממשיך לתת לגיטימציה לישות הזאת, אתה מחליש את עצמך. אי אפשר לחזק אותה מצד אחד ולהתחזק מצד שני. הכל נעשה בצד ועל הדרך, אבל כל יום שצי בריקת בתור יושב ראש אש"ף יכול להרגיש חופשי לאיים על האמריקנים ולהגיד שאם תזיזו, אם תעבירו את השגרירות שלכם לירושלים, תהיה כאן מלחמה, והוא לא יושב בכלא על הדבר הזה, כן? והוא מכובד והוא מתכבד על ידי מנהיגי עולם, שלא לדבר על אבו מאזן, אז אתה נחלש. ושאתה לא יכול להמשיך לשחק נדמה לי איתם, כן? ואתה צריך באמת לפעול כדי להתמודד עם המציאות העגומה הזאת, אז אתה צריך להבין וכשאתה מבין שמדינה פלסטינאית תהיה איום קיומית על מדינת ישראל, איום שימומש, אז אתה אומר, אוקיי, מה האלטרנטיבה? מה האלטרנטיבה? והאלטרנטיבה היא שליטה ישראלית ביהודה ושומרון, ואין בלתה. לא נכון, לא נכון. שליטה צבאית. תן לי רגע להשלים, ואז תגיד לי למה אני טועה, כי אני אשמח לשמוע, בסדר? שליטה צבאית. עכשיו, אני לא אומרת שלטון צבאי, אני רוצה לבטל את השלטון הצבאי, כפי שאני אמרתי כבר איזה ארבע פעמים במהלך הערב הזה. אתה צריך להבין שמה לעשות עם הפלסטינאים, איך באופן הדרגתי, באופן מיידי, באופן חלקי, באופן מלא, איך אתה רוצה להתמודד איתם ועם השאלה של הזכויות אזרח שלהם, כן? זאת בעיה של קביעת מדיניות. היא לא, כשאתה משווה בין אלטרנטיבה של איום קיומי לבין אתגר מדיני של כאילו ברמה הפוליטית, ברמה של קביעת מדיניות של, של, של מדינה ושל של עם, אז אתה מבין שעם כל הקושי ועם כל התסבוכת שבעניין של איך אנחנו בעצם מכילים את הפלסטינאים בתוך החברה הישראלית בצורה הזו או בצורה אחרת, אז זה לוקסוס שאנחנו בכלל שואלים את עצמנו איך להתמודד איתו. זאת אומרת, כי האלטרנטיבה היא חידלון. האלטרנטיבה היא להקים כאן מדינת טרור
שאנחנו לא נוכל לשרוד אותה. כי הרי בוא עוד פעם, המילה הזאת מדינה פלסטינית או המונח הזה היא בכלל מצחיקה אותי. על איזה מדינה מדובר? סוריה הייתה מדינה, כן? מצרים, תימן, ערב הסעודית, ירדן, כל המדינות האלו או שהן לשעבריות, כן? או לבנון, הצחקתם אותי, זה מדינת חיזבאללה, זה איראן, זה קולוניה איראנית. אז אנחנו רוצים להקים עוד מדינה כושלת שתאותגר בלשון המועטה על ידי איראן וכוחות דאעש? אז בעצם אנחנו מדברים על מדינה שהיא בסך כל שטח אויב, שממנה תצמח ויוכנסו צבאות טרור, ואנחנו לא נוכל להגן על עצמנו. זאת אומרת, זה לא שאנחנו מדברים על איזה משהו סטטי. כשאתם מדברים על מדינה פלסטינית, אתם לא מדברים על מדינה, אתם מדברים על מחנה טרור, אליו ייכנסו חופשי, חבר'ה מעיראק, חבר'ה מסוריה, חבר'ה מלבנון, חבר'ה מירדן. אין כאן עניין, זאת אומרת, הבעיה הדמוגרפית של מדינת ישראל היא המדינה הפלסטינית, היא לא היעדר מדינה פלסטינית. כי מה הם כולם אומרים? זכות שיבה, זכות שיבה רק למדינה הפלסטינית. באמת? אתם רוצים שתהיה הגירה למדינה הזאת? ומי תפקח עליה? מי תפקח עליה? מי תהיה אחראית לה? אני אגיד לכם מי יהיה אחראי לה. עומר אל-בגדדי יהיה אחראי לה. הוא יהיה שר הפנים של מדינת פלסטין. זאת אומרת, על זה אנחנו מדברים, אנחנו חיים בזירה מסוימת. הדבר הכי יפה באשליה של שתי מדינות, תשתוק בבקשה, אני לא יכולה לשמוע את עצמי מדברת וזה קשה לי לחשוב בצורה כזאת, בסדר? הבעיה היא שכשאתם מסתכלים על הפלסטינאים ואתם מנסים לדמיין עצמכם איזה מין עולם כזה עם שתי מדינות לשני עמים, אנחנו מצד אחד, הפלסטינאים מצד השני, סיבה שזה אשליה כל כך נעימה היא משום שהיא מתעלמת מכל המזרח התיכון, היא משום שפתאום יש לנו מין כוח כזה נורא נחמד שלא גובלת בירדן ובסוריה ובמצרים ובלבנון ובעיראק ובערב הסעודי. לא, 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 ובאיראן. לא, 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 לא. אנחנו, זה רק אני והפלסטינאים ואל-חדר, וזהו. אנחנו נפתור את כל הבעיות. אבל זה לא נכון, זו אשליה אופטית. זה דבר שאנחנו אפשרנו לעצמנו להירדם לסיפור הזה כמו אגדת ילדים בלילה. זה לא נכון, כן. האזרחות הישראלית, כן, חד משמעית. מה שאני מנסה להגיד זה כן, אתם צריכים להבין, אתם צריכים, כולנו צריכים להבין, ואני יכולה לקחת שאלה אחת האחרונה אחרי זה ואז אני צריכה לנסוע בחזרה לבית שלי, אבל חייבים לתפוס, חייבים להפנים, כן, שאנחנו נמצאים כאן איתם. עכשיו, או שתהיה כאן מדינה פלסטינית, זאת אומרת, או שתקום כאן, או שתהיה כאן מדינת ישראל, או שיהיה כאן בלגן. אני אומרת שכשאנחנו מסתכלים על על היכולות שלנו, יכולות שלנו לשלוט, אז זה דבר שטעון טיפוח ושיפור, מן הסתם. ואנחנו צריכים לשפר אותם. זה אומר רפורמה משפטית. זה אומר להגדיל את מרחב התמרון של ממשלת ישראל בזירה פנים ישראלית, שלא כל דבר שהממשלה תחליט שהיא רוצה לעשות מיד תוגש נגדה
בגץ, ואי אפשר להבין אם אנחנו נוכל לטפח את שדות הגז שלנו, או אם אנחנו יכולים לשמור על יישובים שלנו, או כל דבר אחר, או אם אנחנו יכולים להקים בתי כלא בישראל. שום דבר בעצם בכלל לא זה. אנחנו צריכים להרחיב ולשפר את המשילות של ממשלת ישראל ושל כנסת ישראל לחוקק חוקים. אנחנו צריכים לשפר את אכיפת החוקים כלפי בני מיעוטים בישראל ולאכוף את החוק ללא אפליה בישראל, לא כפי שנהוג כיום. אנחנו חייבים להגדיר בחוק האזרחות או בחוק האזרוח את התנאים בהם אנשים יכולים לקבל אזרחות מתוקף היותם תושבי ישראל מלידה. עכשיו, חלק מהדברים שאנחנו צריכים לקבוע כתנאי בעל יעבור זה שהם יהיו נאמנים למדינת ישראל שהיא מדינה יהודית. אנחנו יכולים את ההחלטות האלו, אנחנו חייבים לחוקק. על העמדות הללו אנחנו צריכים לעמוד, על הזכויות שלנו כרוב יהודי, כן, במדינה שלנו, לקבוע את דרכנו. עכשיו, האם זה אומר שאנחנו מנשלים, או חס וחלילה לא מאפשרים לאנשים לחיות כאן בחירות ובחופש ללא קשר לדת, לאום או כל דבר אחר? לא ולא. אבל אם אתה לא עומד בקריטריונים של החוק, שלא מדובר בקריטריונים שלא קיימים בכל מדינה דמוקרטית בעולם, אז ברור שאתה יכול להיות תושב קבע, אתה יכול לקבל את מלוא זכות האזרח שיש לכלל אזרחי מדינת ישראל, אבל אנחנו לא חייבים לתת לך אזרחות כל עוד אתם לא יכולים לחיות בשקט ובשלום עם הזהות של המדינה שלנו, וזה בסדר גמור. עכשיו, רגע, שאלה, אני מצטערת. אני חייבת לסיים את דבריי, אז כן, אתה בסוף. אבל תצטרך לדבר בקול רם, משום שמישהו מפריע לי להקשיב. אז קודם כל, אז כן, אני חושבת שהממשלה הזאת יכולה לעשות את זה. אני חושבת שהממשלה הזאת מסוגלת לעשות את זה. אני חושבת שעם הממשלה הקיימת היום אנחנו יכולים להתקדם קדימה. אני אתן לך דוגמה אחת, כן? אם תאפשר לי, תודה. שגריר ישראל בוושינגטון, רון דרמר, אמר אתמול במסיבת חנוכה של השגרירות שישראל מאוד רוצה שארצות הברית תעביר מיד את השגרירות שלה לירושלים. הוא אמר את זה בזמן שברק חוסיין אובמה עדיין נשאר נשיא, ובאותו יום או יום לפני שדובר מחלקת המדינה קרא להתנחלויות בלתי חוקיות. וכשהם מדברים על התנחלויות, בל נשלה את עצמנו, מתכוונים לגילו, כן? אז הוא כבר אומר, ישראל כבר אומרת, כן. עכשיו, יש לך את בנט ואת שקד ואת אלקין ואת יריב לוין ואת גלעד ארדן וציפי חוטובלי, ואני שוכחת אנשים, כן, שתומכים כבר בהחלת הריבונות הישראלית, ודאי בשטחי C, ובחלקם הם מוכנים גם על כל השטח. אני הייתי באירוע לציון 35 שנה להחלת החוק הישראלית על רמת הגולן בשבוע שעבר במרכז בייגן. ישב שם ישראל כץ והוא התחיל להגיד איפה צריך להחיל את החוק הישראלי. על גבעת זאב, על מעלה אדומים, על גוש עציון, על זה, על... זאת אומרת, כבר מדברים על זה. צריך פשוט לבוא צעקה ולהגיד, עכשיו הזמן לפעול. עכשיו הזמן לפעול. בסדר? אני אומרת לכם, אני אסכם את דבריי ואני מתנצלת לכולם שלא קיבלו הזדמנות לשאול שאלות. אני פשוט מצטערת, השעון דופק עם הבייביסיטר. אבל אני חייבת להגיד לכם ש50 שנה זה חתיכת זמן, כן? 50 שנה אנחנו לא קיבלנו החלטה, חוץ מ... סליחה, אני באמת, אתה מפריע לי, ואתה מפריע לי מאוד כבר. 50 שנה
זה יותר מדי זמן. ועכשיו לראשונה יש לנו הזדמנות עם הממשל החדש בוושינגטון לצאת לכיוון בריא יותר, בטוח יותר, נכון יותר לטווח הארוך, שישמר את האינטרסים הלאומיים שלנו, את האינטרסים הצבאיים שלנו, ואת הזכויות הלאומיים שלנו, ואת החובות והמחויבויות הצבאיים שלנו לאורך זמן. זה, על בסיס הדבר הזה אפשר לקיים מדינה דמוקרטית, יהודית, עם רוב איתן של היהודים, ועם קונסנזוס רחב היקף בקרב האוכלוסייה הישראלית. עם זה אפשר לבנות מערכת משפטית מחודשת, כן, בריאה יותר, שמבוססת על עקרונות היסוד של מדינת ישראל, ואת זה אנחנו צריכים לעשות. זה הזמן, זו השעת ההכרעה. האמריקנים אפשרו לנו הזדמנות שלא תחזור. האמריקנים כבר עכשיו אומרים, רגע, רגע, אולי רק שהשגריר יושב בירושלים בקונסוליה והשגרירות תישאר בתל אביב. אנחנו חייבים להגיד לא ולא, לא חצי הריון ולא עוד 50 שנה שאנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים להיות כשאנחנו נהיה גדולים. 68 שנים אנחנו כבר לא מדינה צעירה. אנחנו כבר מדינה שמספיק זמן קיימת כדי שאנחנו נוכל לקבל החלטות כמו גדולים. אני דווקא מאוד אופטימית. אני אופטימית באופן זהיר, משום שאני מבינה את גודל השעה, ואני מבינה שעכשיו זה הזמן לציבור בישראל, כן, להגיד שאנחנו מבינים את המחיר, ואנחנו מבינים את התמורה, ואנחנו מבינים שזאת האלטרנטיבה הנכונה לנו כעם בשעה הזאת ובכלל, ולכאן אנחנו רוצים ללכת. אז תודה רבה, אני מצטערת לכולם.